שלום לכם. נתחיל היום עם משהו שאני מקווה שרובנו אוהבים, הכנת צ'יפס. איך מכינים צ'יפס? הנה דרך אפשרית אחת. לוקחים תפוח אדמה, פורסים אותו למקלות, ואז מטגנים את המקלות בשמן. זה לאו דווקא מתכון טוב, אבל הוא מאפשר לנו לדבר על פונקציות. כי מה יש לנו כאן? יש לנו שתי פונקציות בפעולה. הראשונה לוקחת תפוח אדמה ופורסת אותו למקלות. השנייה לוקחת את המקלות ומטגנת אותם. אז נקרא לפונקציה הראשונה פריסה, ולשנייה נקרא טיגון. והפעולה של הכנת הצ'יפס היא מה שקורה כשמפעילים את פריסה על תפוח אדמה, ואז מפעילים את טיגון על התוצאה של הפעולה הזו. שני אלו ביחד נתנו לנו פונקציה חדשה, שכאשר מפעילים אותה על תפוח אדמה מקבלים צ'יפס. אם נפעיל אותה על בטטה, נקבל צ'יפס בטטה. אם נפעיל אותה על מלפפון, ובכן, אני לא בטוח שאני רוצה לבדוק את זה. זו דוגמה למה שאנחנו מכנים במתמטיקה הרכבת פונקציות. כשאנחנו בונים פונקציה חדשה מתוך שתי פונקציות קיימות, שאחת מופעלת על הקלט של השנייה. פורמלית. נניח שיש לנו שתי פונקציות f ו-g. כך שהתחום של f הוא הקבוצה a, הטווח של f וגם התחום של g הם הקבוצה b, והטווח של g הוא הקבוצה c. בואו נשתמש באות h כדי לסמן את ההרכבה שלהן. כשאני מתאר הרכבה על ידי כך שאני כותב את g ואז את f משמאל לימין. ההרכבה הזו תהיה פונקציה מהקבוצה a לקבוצה c, כלומר התחום שלה הוא התחום של f והטווח שלה הוא הטווח של g. ולכל קלט x היא מוגדרת להיות מה שמקבלים כשמפעילים את f על x ומפעילים את g על התוצאה. בואו נראה דוגמה פשוטה. אני אקח שתי פונקציות מהממשיים אל הממשיים. f שלוקחת את x ומחברת לו 3, ו-g שלוקחת את x ומעלה אותו בריבוע. אם אני מרכיב את g על f, אני מקבל פונקציה שקודם כל מחברת 3 ל-x ואז מעלה את התוצאה של זה בריבוע. ואחרי פתיחת סוגריים אנחנו מקבלים x בריבוע ועוד 6x ועוד 9. אם לעומת זאת אני מרכיב את f על g, אני מקבל פונקציה שקודם מעלה את x בריבוע ואז מחברת לו 3. כלומר קיבלתי את הפונקציה x בריבוע ועוד 3. שימו לב שהיא שונה מהפונקציה שקיבלתי כשהרכבתי את g על f. כלומר, בהרכבת פונקציות יש חשיבות לסדר ההרכבה. אפילו במקרה שבו התחום והטווח של הפונקציות הוא זהה, ולכן אפשר להרכיב בשני הסדרים השונים. נעבור להגדרה קצת יותר פורמלית של מה זו הרכבה. אולי אתם זוכרים שתיארנו בשעתו הרכבה של יחסים. בואו נזכר בהגדרה. לקחנו שני יחסים, היחס R מ-A אל B והיחס S מ-B אל C. ואז ההרכבה שלהם הייתה כל הזוגות A קטן ו-C קטן, כך שקיים B באמצע הדרך ביניהם. כלומר, מ-A אפשר לעבור אל B בעזרת היחס R, ומ-B אפשר לעבור אל C בעזרת היחס S. עכשיו, פונקציות הן בסך הכל מקרה פרטי של יחסים, שמקיימים שתי תכונות שקראתי להן קיום ויחידות. אז הדרך הפורמלית להגדיר הרכבה של פונקציות היא פשוט באמצעות הרכבת יחסים. אבל אז יש משפט שצריך להוכיח, שאם f ו-g הם שני יחסים שהם פונקציות, אז גם ההרכבה שלהם, במובן של הרכבת יחסים, יוצאת פונקציה. אז בואו נוכיח את זה. ראשית, קיום. אני רוצה להראות שאם a קטן שייך ל-a, אז קיים c קטן ששייך ל-c, כך שהזוג ac נמצא בהרכבה של fg. מכיוון ש-f פונקציה, היא מקיימת את תכונת הקיום, ולכן קיים b קטן ב-b, כך שהזוג ab שייך ל-f. בדומה, מכיוון ש-g פונקציה, קיים c קטן ב-c, כך שהזוג bc שייך ל-g. ומהגדרת הרכבה קיבלנו שהזוג ac שייך להרכבה. נעבור להוכחת יחידות. אני מניח שהזוגות AC1 ו-AC2 שייכים להרכבה, ואני רוצה להוכיח ש-C1 שווה ל-C2. על פי הגדרת הרכבת יחסים, קיימים B1 ו-B2
שמחברים בין A ובין C1 ו-C2 בהתאמה. מה שנותן לנו 4 טענות שונות. נסתכל לרגע על שתי הטענות הראשונות. מכיוון ש-F היא פונקציה, תכונת היחידות ש-F מקיימת אומרת לנו ש-B1 שווה ל-B2. עכשיו, שתי הטענות הבאות ניתנות לכתיבה מחדש עם אותו ה-B. ומכיוון ש-G היא פונקציה, תכונת היחידות של G גוררת ש-C1 שווה ל-C2, שזה מה שרצינו להוכיח. זה מסיים את ההוכחה, אבל לפני שניפרד, יש עוד נקודה מעצבנת שחייבים להתייחס אליה. וזה שהאופן שבו אני כותב הרכבת יחסים הוא הפוך לאופן שבו אני כותב הרכבת פונקציות. השתמשתי בסימון F ואז עיגול חלול ואז G כדי לתאר את הרכבת היחס F על היחס G. אבל אם חושבים על היחסים הללו בתור פונקציות, מה שאני עושה כאן הוא קודם כל להפעיל את F על הקלט ואז את G על התוצאה. ואת הדבר הזה אני סימנתי ב-GF. כלומר, F נמצא בכלל מצד ימין, כי ככה אנחנו רגילים לכתוב פונקציות. אז מה הכתיב הנכון? ברוב המתמטיקה מרכיבים פונקציות כל הזמן. וכמעט שלא מרכיבים יחסים אחרים בצורה מפורשת. לכן, מה שחשוב הוא הכתיב של הרכבת פונקציות, שהוא, כפי שתיארתי, הפונקציה שפועלת קודם נמצאת בצד ימין. לפעמים גם מציינים הרכבת פונקציות עם עיגול חלול, למרות שאני מעדיף לא לעשות את זה כאן, כדי למנוע בלבול. אז אצלי הכלל הוא שאם יש עיגול חלול, זו הרכבת יחסים, ומסתכלים עליהם משמאל לימין. ואם אין עיגול חלול, אז זו הרכבת פונקציות, ומסתכלים עליהן מימין לשמאל. וביתר העולם הגדול, תמיד כדאי לוודא את הקונבנציה. אבל על פי רוב, היא תהיה מימין לשמאל, אלא אם נאמר במפורש אחרת. אני מקווה שזה סוגר את הפינה האפלה הזו, ואומר לכם להתראות בינתיים.